בשנים האחרונות אנחנו יושבים על הר געש של קונפליקטים מתמשכים ובלתי פתורים. אי שוויון כלכלי, עניים מול עשירים. בעלי הון מול הפועלים השחורים. גלובליזציה מול הסתגרות לאומנית. אמונה דתית מול חילוניות. השכלה מול בורות. זכויות אזרח ואדם מול עניי עירך קודמים. כבר חז"ל התלבטו אם יצר האדם טוב או רע מנעוריו. פוקויאמה בספרו קץ ההיסטוריה והנטינגטון בספרו מלחמת הציוויליזציות טעו. לא מדובר במלחמת תרבות בין מזרח למערב וגם לא בין גושים פוליטיים מדיניים. המלחמה האמיתית שמאחדת את כל הקונפליקטים המאיימים על שלום העולם היא המלחמה בין השמרנות לבין הליברליזם. בין מי שנאחזים במוכר להם לבין מי שפתוחים לשינויים. אחרי מלחמת העולם השנייה נראה היה כי הליברליזם מנצח. הכלכלה החופשית וההשכלה הובילו לסגסוג עולמי, אך גם הותירו רבים מאחור. המילניום השלישי נפתח בטרור. מגה פיגוע מוטטת בנייני אטומים בניו יורק, בניינים שהיו לסמלה של הכלכלה החופשית. תופעות כמו דה של קיידה ולהבדיל הברקזיט בבריטניה, עליית טראמפ בארצות הברית, התחזקות הציונות הדתית בישראל, כל אלה יונקים מעליית כוחה של השמרנות ומדעיכתה של הליברליות. טראמפ בנאור ההכתרה שלא סימן את הדרך. It's going to be only America first. אמריקה תחילה, אמר, והלהיב את תומכיו, אך עורר את חשש העולם. תארו לכם שטראמפ היה מקבל השראה מנאומו של צ'רלי צ'פלין בסרט הדיקטטור הגדול. איך היה העולם נראה? I'm sorry. But I don't want to be an emperor. That's not my business. I don't want to rule or conquer anyone. I should like to help everyone if possible. Jew, Gentile, black man, white. We all want to help one another. Human beings are like that. We want to live by each other's happiness, not by each other's misery. We don't want to hate and despise one another. In this world there's room for everyone, and the good earth is rich and can provide for everyone. The way of life can be free and beautiful. But we have lost the way. Greed has poisoned men's souls. Soldiers, don't give yourselves to brutes. Men who despise you, enslave you, who regiment your lives, tell you what to do, what to think, and what to feel. Let us fight for a world of reason. A world where science and progress will lead to all men's happiness. Soldiers, in the name of democracy, let us all unite! שלום לך, יוליה אלעד שטרינגר, שלום לך. שלום, עודד. שלום, רעות נגר, ערב טוב. שלום לך, מני גרה שוורץ. שלום. עורך השיח, חדרי חרדים. ושלום לך, משה פייגליל, באולפן בתל אביב. שלום, שלום. אני אתחיל דווקא איתך בנושא הזה. תשמע, האדם שמייצג את הנאו-ליברליזם, או לפחות המפלגה כאילו השמרנית, אני מתכוון לדונלד טראמפ, הוא שבעצם נלחם בכלכלה החופשית, הוא מבטל את הסכמי הסחר, הוא מחזיר את הפיקוח על התאגידים. בקיצור, כישלון מוחלט של הקונספציה. ליברל גדול הוא כנראה שלא, ואני יכול לומר לך ש... במקרה שלי לפחות, של המפלגה שאני עומד בראשה, מפלגת זהות, זו מפלגה שמבקשת לעשות בדיוק את ההפך, להרחיק עד כמה שניתן ולהפריד בין המדינה לחייו הפרטיים של האזרח, בכל התחומים, בכלכלה, בדת, בכל התחומים, כך שהליברליזם והזהות בהחלט יכולים ללכת יחדיו. אני הקמתי את השדולה הליברלית בכנסת. להפך, הדרך אל חירות הפרט באה מתוך עמידה על זהותו ולא מתוך אובדנה. אנחנו עדים לאיזושהי מטוטלת שמתחילה לחזור אחרי באמת קרוב ל-70 שנה, מאז מלחמת העולם השנייה. יפה, לחזור לשמרנות, לחזור לכללים הישנים. כן, נכון? כן, כן, על זה בדיוק אני מדבר. כלומר, אנחנו היינו עדים באמת כריאקציה למוראות המלחמות הראשונה והשנייה, היינו עדים למגרסה של כל הזהויות וכל המהויות, הזהויות הפוליטיות, המדיניות, המשפחתיות, הטריטוריאליות, המיניות, אפילו הצמחונות שאנחנו עדים לה היום נמצאת כבר בדיוטה התחתונה של השוואת מעמד בני האדם לבעלי החיים. אם אתה אוכל סטייק, אז אתה רוצח, כי כבר אפילו
בין בני האדם לבעלי חיים אין באמת הבדל, ריבוב של הכל. וזה היה אפילו, זה היה אפילו פוליטיקלי קורקט אלים. והריאקציה באה לידי ביטוי באמת בטראמפ ובברקזיט ובכל השאר. אנשים רוצים לחזור אל הזהות שלהם, אבל זה לא אומר שהם מוותרים על החירות, אלא בדיוק להפך. כן, איציק. יש פה טעות אחת, כי בין 45 ל-70 הייתה מדינה סוציאל דמוקרטית, דרך אגב, נהדרת. אני לא יודע אם חבר, הוא כבר לא חבר כנסת. פייגלין. אז השאלה עכשיו, טוב, אז חינוך ציבורי זה רע, ובריאות ציבורית זה רע, וכבישים ציבוריים זה רע. העיקר שהזהות הפרטית, האינדיבידואלית של האנשים, היא החשובה. עכשיו כבר 40 שנה אנחנו במהפכה ניאו-ליברלית, זה אתה שוכח. כבר רגן, מה רגן היה? שמרן או רדיקל? טראמפ הוא איזה ייצור, הוא משהו מוזר, אבל רגן היה שמרן, והוא הביא את המהפכה הניאו-ליברלית שהביא אותנו עד היום, וזה מצחיק, שאחרי משבר כלכלי כזה גדול, אנחנו חוזרים לאיזה משהו, אני לא יודע, לאיזה עבר, מחזירים מטרה ליושנה, למה שלא היה ולא, כנראה גם לא יהיה. אני חייבת להגיב להרמה שלך להנחתה ולהתייחס כאן למה שפייגלין אמר. אני חושבת שמשה פייגלין הוא דוגמה מצוינת לכך שתפיסות עולם הן הרבה יותר מורכבות פנימית, ממה שאנחנו אוהבים להודות בדיסקורס הפוליטי. אני חושבת שבהרבה מובנים, כמו במקרה של פייגלין, קשה קצת להגיד על אנשים שהם בהכרח שמרנים בכל תחומי החיים ובכל המובנים, או ליברליים בכל תחומי החיים. תפיסות עולם פוליטיות הן הרבה יותר דינמיות ממה שאנחנו בדרך כלל מכירים בכך. ולכן אני חושבת שגם טראמפ מייצג, טוב, אנחנו יודעים שטראמפ אף פעם לא היה בהכרח קונסרבטיבי גדול, הוא היה גם אינדפנדנט, הוא היה גם ליברל או דמוקרט, אבל אנחנו צריכים קצת להיזהר כשאנחנו שמים את התוויות האלה בצורה כל כך. לא, אני לא מבין מה הבעיה, אני לא חושב, אני חושב שזה בגלל שיוצרים פער בין זהות לחירות כלכלית, שכל אחד כאינדיבידואל צריך להצליח בעולם, זה לא מחויב המציאות ככה, וזה בדיוק הבעיה, שאומרים, או אתה ליברלי, או אתה שמרני, לא, אתה יכול להיות גם וגם, תוך יצירת מעצב שיש בו חברה, שכן אנשים מסוגלים לדבר על דברים מסוימים, ולהגיע להישגים מסוימים. כי אני לא חושב ששניכם תסכימו על כל דבר, אבל אני חושב שיש דברים שיכולים להסכים, בדרך שבה החברה פועלת, וזה הסיפור הגדול. מני גרשוואץ, אתם החרדים בעצם נאחזים בשמרנות, כאילו. אבל בעצם אתם מייצר משהו שהוא כאילו משמש רק את הרבנים ככוח לשלוט בכם. וואו. אני חושב שכולנו מסכימים כאן למעשה שהתשתשו הגבולות בכלל בין מהי שמרנות למהי ליברליות, מהו ימין ומה שמאל, וטראמפ מסמל את זה כל כך, ונראה לי שאפילו הוא הגיע הזמן... אתה מדבר על טראמפ, את עצמו הוא שכח, כן. בוא נגיע לזה. אני רוצה להגיע אליך, עזוב את טראמפ עכשיו. בלי שאני אהיה אגרסיבי. כן. אני חושב שגם בהיבט הזה הגיע הזמן לבחון אפילו את החברה החרדית שנתפסת כשמרנית כמשהו אחר. למה? כי תראה, בעיניים חרדיות, אותו חילוני שמסרב לחינוך החרדי לחנך את ילדיו בלי ליבה לצורך העניין, למעשה הוא ההפך מליברל. הוא לא נותן לאותה חברה שרוצה, שבוחרת בכך, בוחרת בחיים שמרניים, ובעידן הנוכחי שהטכנולוגיה מציפה לכולנו את הבעיות הכי קשות בחיים, לכולם, ילדים מגיל 8 ועד מבוגרים בני 70, בעיות ברמה הכי קשה, כולם פתאום מתחילים לבחון את הדברים. כן צריך להגביל, כן צריך לבחון את הדברים, מתחילים לראות את זה קצת בקצה המנהרה, את ההיבט הזה. ובהיבט הזה, אגב, גם הטכנולוגיה היא זו שמשפיעה על תשטוש הגבולות בין שמרנות לליברליות. גם התפיסה אפילו המאוד ליברלית, תל אביבית, כפי שמוגדרת בישראל, היא לעתים כל כך אנרכיסטית וכל כך שמרנית, שהיא רוצה לשמור על הגבולות שלה בצורה שהיא קיצונית יותר אפילו. אנרכיסטי ושמרני זה לא הולך ביחד. אז זה מה שאני טוען, שהיום הדברים האלה הולכים ביחד. אוקיי, יפית. תראה, אני חושבת שהציבור הוא מורכב, הוא כל כך מורכב מכל כך הרבה גוונים. כל כך הרבה קונפליקטים. בוודאי. עכשיו, אנחנו חיים במציאות שבה באמת החשיפה היא, כמו שאמר מני, נכון? היא מטורפת. אנחנו נחשפים להכל. ומשהו בציבור, ואגב, אני בדקתי את זה היום לכבוד התוכנית, בדקתי, עשיתי סוג של קבוצת מיקוד. אמרתי לך, שאלתי את האנשים שלנו, מה קורה כאן? אז הם אומרים, תראו, אנחנו האמנו להכל, ההורים שלנו האמינו להכל, ניסינו את זה וניסינו את זה וניסינו את זה, ופתאום יש דברים שאנחנו לא אמרנו אותם אף פעם, אבל דונלד טראמפ אמר, הוא לא כזה,
כן. אבל הוא אמר את מה שהציבור, חלק גדול מהציבור רצה לשמוע. אבל חלק גדול מהציבור גם לא רצה לשמוע. אז אני לא רוצה לשמוע. אבל כאן רטוריקה שלו, אני יודעת שמרניות, אבל זה גם נורא ברור למה העולם הופך להיות שמרני יותר. או ליברלי יותר, מאוד ברור למה. את רואה, וגם החברה הדתית, רגע, למה? אחרי שתגידי, למה? גם החברה הדתית, החברה הדתית היא מתקדמת. אבל היא מאוד שומרת, והתאים הקיצוניים יותר נכנסים פנימה, והתאים הפחות קיצוניים יותר מתערבבים. חבר'ה, אנשים רוצים שקט. אני מסכימה איתך, הליברליזם לא נותן מענה. הם רוצים את הדבר המוכר. הם רוצים להיות במקום שהם מכירים. זאת אומרת, הם רוצים את השמרנות, את הקיים, את הידוע. את הידוע. אני רוצה להציג את רעות, רגע, אני אציג את רעות נגר, שלום רעות. אם זה טוב או לא טוב, זה דבר אחר, זה סיפור אחר לגמרי. את שותפה ומייסדת בווייג'? ווייג', חדשות הקהילה הגאה. זה מה? זה חדשות הקהילה הגאה, זה אתר. אוקיי. יפה. עכשיו תראי, אחרי שטראמפ נשבע, דבר ראשון הוא מוחק מאתר של הבית הלבן את הפרק על זכויות הלהט"בים, הומואים, לסביות ולהט"בים, מה שאני נקרא. אנחנו בדרך כלל נסיגה גם בתחום הזה שבאמת חלה בו פריצה מטאורית, לא מטורפת, ב-30 השנים האחרונות. נכון. אני לא חושבת שזאת נסיגה. אני חושבת שבכמו... כסמל, אני אומר, זה לא... תראה, אני גם אופטימיסטית מטבעי, וגם אני מוקפת באנשים שהם אקטיביסטים ומלאי לאט, ואני רואה מה שנעשה ומה שקורה במדינה, לפחות בישראל. גם אם אני מסתכלת על מה שאתה מתאר כאיזושהי נסיגה, זה נראה לי כמו תיקון קטן של גרף, ואנחנו נמשיך גם בכיוון של קבלה ופלורליזם, ככה אני מאמינה שלשם העולם צועד. זאת אומרת, מה שאת אומרת, הליברליות כן תמשיך, אי אפשר לעצור אותה. לדעתי, אני חושבת שכן, רק באוקטובר האחרון... פלורליזם, זה רב תרבותיות, זה לאו דווקא ליברליות. אני לא מסכימה עם רעות לצעם. רק באוקטובר האחרון, למרות כל מה שנדמה על פניו, הקהילה הגאה הוכרה כמגזר לגיטימי וקיבלה תקציב בפגישה שנעשתה עם השר כחלון. כן, אבל אלה סמלים, עזבי, את יודעת, אלה סמלים, זה לא... זה לא מה שמשקף. אוקיי, שר כחלון, אז הוא נתן לכם נדמה לי 10 מיליון שקלים. 11 מיליון. זה לא יביא את המהפכה. 11 מיליון, אל תיקח להם. אני מתנצל, בסדר. קיבלתם את הכסף אגב? תגידי, כי עד שתראו זה משהו. טוב, סתם, אני לא יכולתי להתאפק. לצערי. לא קשור, זה סתם, פתחתי סוגריים. אני חייבת להסתם עם רעות. זה נכון. לצערי הרב, העולם לא הולך כרגע לכיוון של רב תרבותיות, אלא יותר לכיוון השמרני, והבטחתי תשובה למה, לפחות בראי המחקר ובראי הפסיכולוגיה הפוליטית. כשאנשים מרגישים מאוימים על הביטחון שלהם, על ההומוגניות שלהם, על גבולות הקבוצה שלהם, הם הולכים לכיוון שמרני, כי הליברליזם לא יכול לתת מענה הולם ומנחם כשקבוצות מרגישות מאוימות. אז הם הולכים באמת למוכר, הולכים לשימור של מסורות קיימות, הולכים להגנה על הקהילה, על פני הגנה על הפרט. זה תהליך שהוא מאוד טבעי, וזאת לא פעם ראשונה בהיסטוריה שיש את התזוזות האלה לכיוון אי-ליברלי. אז פעם אחת זה פשיזם, פעם אחת זה שמרנות כמו היום. אני לא מאמינה שאנחנו הולכים לכיוון פשיסטי. כן, אבל, כן, אבל, ובהחלט טראמפ מייצג ברטוריקה שלו שמרנות. סליחה, אני לא נוהגת להתפרץ, אבל כן, אבל קטן. אנשים רוצים את המוכר, אבל אי אפשר לעצור את הקדמה. והקדמה פתחה גם את המגזרים, וגם נתנה במה ללהט"בים, וגם נתנה במה באמת בכלל לטכנולוגיה והמדע. אי אפשר לעצור את זה. אז בצד... אבל אני חושבת שהליברליזם צריך למצוא דרך לתת מענה לשאלות ולאיומים שמעסיקים אנשים, אחרת הוא לא ינצח. השאלה היא... מה אנחנו רוצים? כי זה שאדם רוצה להיכנס הביתה כשיורד גשם בחוץ, והוא רוצה להתקרבל עם ספר במיטה, זה דבר אחד, וזה שהעולם ממשיך להתקיים וצריך באמת לאגור את המים וצריך לדאוג לחשמל, וצריך גם שהפייסבוק והכל יעבוד ושהכל יהיה זמין ונוח, גם זה קיים. זאת אומרת, השאלה היא באמת מה עושים עם זה. משה, אתה יודע, אני נאחז בדברים שאמרה רעות, אני פונה אליך, משה פייגלין. אתה מגדיר את עצמך ליברל, אוקיי? למשל, אתה היית מסכים לנישואים חד מיניים? אני לא חושב שתפקידה של המדינה הוא בכלל לחתן או לגרש, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אבל בוא נדבר על נושא יותר, בוא ניקח דוגמה באמת פרקטית מחייהם של כולנו ולא רק של קבוצה מסוימת. איך ברחת מהנושא? לא ברחתי, אני אומר לך, מי שרוצה, אתה רוצה להתחתן עם גבר, סבבה לך, על הכיפאק, זה לא עניינה של המדינה, לא לחתן אותך או לגרש אותך, לא לעזור לך ולא להפריע לך. תפקידה של המדינה הוא לשמור עליך, ומעבר לזה בעיקר לא להפריע לך. אבל אני רוצה ברשותך לתת דוגמה באמת קונקרטית, ולא דווקא את הכי קיצונית. מערכת החינוך.
מערכת החינוך בישראל שואבת את התקציבים הגדולים ביותר, יותר ממערכת הביטחון. כאשר אנחנו מצרפים את תקציבי החינוך של הרשויות המקומיות, זה מגיע ללמעלה מ-80 מיליארד שקל בשנה, יותר מהביטחון. לכאורה אנחנו יכולים מאוד מאוד להתגאות בכך שהמדינה שלנו משקיעה הרבה מאוד בחינוך, אבל אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים הרחק הרחק במקומות האחרונים במבחני פיזה, וכשלוקחים את התקציבים הללו ומחלקים במספר התלמידים, זה מגיע לסדר גודל של 3,000 שקל לתלמיד לחודש. זאת אומרת שכיתה של כ-30 תלמידים צריכה לקבל לכאורה 90,000 שקל בחודש. איפה כל הכסף הזה הולך? זה בטח לא מגיע, לא למורים ולא לתלמידים. לאן כל הכסף הזה הולך? רגע, אז כל אחד יפתח בית ספר לעצמו, לא הבנתי. אז איפה נעלמה ליברליות? כן, בדיוק כך, בדיוק כך. שמעתי את קריאת הביניים, וזה בדיוק מה שאנחנו אומרים. מה שאנחנו אומרים זה כמו, לדוגמה, במחלקות היולדות. בבתי החולים, כל יולדת מקבלת ואוצ'ר, מממשת אותו באיזו מחלקה שהיא רוצה. כן, אבל הבית חולים מי הקים אותו? ותראו איך שמחלקות היולדות נראות, כמו בתי מלון. אנחנו רוצים... מה שאנחנו רוצים להשלים? רגע, תנו לי רק להשלים, בבקשה. כן. במדינה חופשית באמת, במדינה ליברלית באמת, במדינה שיש לה אוכלוסייה בוגרת שסומכת על אוכלוסייה שלה, לא מנסה לחנך את כולם לפי איזושהי אחידות של כל אחד ויחיד, מדינה שמבינה שאם היא מוציאה את עצמה מן המשחק, תיווצר סינרגיה בין חלקי אוכלוסייה שונים, ורק התרבות והחינוך תפרח, אנחנו יכולים להגיע למצב שבו כל הורה מקבל שובר בגובה של סדר גודל של 2,000 שקל לחודש לכל תלמיד, ולממש אותו באיזה בית ספר שהוא רוצה. אבל מי יבנה את הבתי ספר? מה זה באיזה בית ספר שהוא רוצה? קודם כל, אז אני אענה לך, קודם כל, תרשה לי, אני אענה לך, ברשותך. רגע, למה בארצות הברית הוואוצ'רים לא מצביעים וכולם מתנגדים לו? רק תשים לב כיצד רעיון החופש, כיצד רעיון החירות, כיצד הרעיון הליברלי, מיד מעורר התנגדות. מצד מי? מצד מי שחייב לשים את היד על האקדח הזה שנקרא מדינה ולקבוע לכולם איך לחנך את ילדיהם. רגע, אתה בעד ההתנחלויות, המדינה צריכה לתמוך בהתנחלויות או שגם צריך שוק חופשי? בוודאי שלא. מדינה לא צריכה לתמוך בהתנחלויות, מדינה לא צריכה לתמוך בהתנחלויות. אתה היית במפלגה שתומכת בזה. אני עונה לך, שאלת אני עונה לך, מדינה לא צריכה לא לתמוך בהתנחלויות, לא בישיבות ולא באוניברסיטאות, אוקיי? אנחנו צריכים לקבל את התקציב הרלוונטי. ואז כולם יכולים להגיע לאוניברסיטה. כולם, גם מי שנולד באוהל וגם מי שנולד בווילה. לא, רק מי שאתה, אדוני, תיקח אותו באוזן, הוא ילך לאוניברסיטה, כי הוא לבד לא מבין שהוא צריך. שנייה, אני לא רוצה לקחת את זה רק לך. זאת באמת הקדמה שאותה אתה מציע. אנחנו מדברים על כך שצריך באמת... מה שאתה מצא זה לא קדמה, זה ג'ונגל בעצם. שהחזק יש שם חזקים. נכון, אצלך זה ג'ונגל. אני הייתי מסכים איתך, את כולם בדיוק אותו כוח, וחתם משאבים, ואז הייתי אולי חושב להסכים איתך לתקופה קצרה. אתה צריך להיות האח הגדול שמשגיח על כולם, שילכו ללמוד, שילכו לצבא, שיקבלו תקציבים. מאיפה תיקח את התקציבים האלה? בכוח, כמובן, ממני. רגע, אני רוצה לשאול אותך, מני, אני רוצה רגע לשאול למני, מני, בחברה החרדית, זה הגיע. איציק, בחברה החרדית יש מאבקים בין שמרנות לבין ליברליזם? כן, בוודאי, כן, אני חושב ש... אבל כמו שאמרתי, אני חושב שזה ממקד את כל העולם, כי הקבוצות השוליות יחסית, הם אלו שמקבלות מקום יותר באמת בעידן הנוכחי של הטכנולוגיה המתפתחת, והן באמת מצרפות ומספחות אליהם קהלים קצת יותר נרחבים. שוליות? אבל, כן. שוליות, כמו הקבוצה שהיא מייצגת לצורך העניין. אבל הציבור עצמו... אז זאת אומרת, שולים איזה מובן? אני גם אני קבוצה שולית לצורך העניין, ביחס לחברה הכללית הישראלית. אני שוב. לא, אז הנה, אז אני קבוצה שולית והיא קבוצה שולית, מבחינתי זה אותו דבר. בוא, אל תתפס לפרובוקציה. העניין הוא פשוט מאוד, שהמרכז החברתי, כלומר, הציבור עצמו, איפה שלא יהיה, בישראל או בארצות הברית, הוא עצמו כן חותר לשמרנות, הוא כן עצמו, הוא חושש מכל מיני תופעות שמסכנות חיי משפחה, שמסכנות חיים נורמליים, כפי שהם היו מוגדרים עד לפני עשור או שניים, כן. והציבור הזה כן רוצה, לכן זו הכותרת, אגב, שאנחנו רואים על המסך. מה גורם לשמרנים בעולם להתגבר על הליברלים? זה, הפחד מפני הלא נודע. הפחד מפני הלא נודע. הפחד מפני ההפקרות. הפחד מפני זה שכל
מול כללי... אבל למה היום יש אולי לפני 30-40 שנה כזה פחד שאני גדלתי? במדינה יותר קטנה, יותר עמיה, גם הפחד. ככל שטכנולוגיות המידע נעשות... מה לא שמעתי? לא שמעת מרעות על מה שקורה במקומות השונים. יש לי עוד תשובה בשבילכם. תאפשרו רגע. רעות, אני רוצה לשאול אותך. בסופו של דבר, אתם בעד ליברליזם וכן הלאה, אבל אתם כן רוצים לקבל את הכרת הממסד. ואתם כן רוצים, למשל, נישואים. זאת אומרת, אתם רוצים להיות חלק מהתהליך הלגיטימי במרכאות כפולות. אז יש פה התנגשות. תראה, כל עוד אנשים מתחתנים במדינה, צריכה להינתן אפשרות שווה לכולם להתחתן. זה לא משנה, כל אחד יעשה את הבחירה שלו. יש כאלה שרוצים להתחתן, יש כאלה שלא רוצים להתחתן. אני בעיניי המאבק בין שמרנות לבין ליברליזם, כן. אפשר להנגיש את זה יותר, ולקחת את זה שנייה לרמה אחת יותר, להגיד שזה מין מאבק בין הישרדות, בין הישרדות להגשמה. והאמת נמצאת אי שם באמצע. אנחנו צריכים גם להרגיש מוגנים, וגם צריכים מצד שני לצאת מהבית, וכן להגשים את עצמנו, ולא יכולות, לא יכולות להישאר תמיד במצב כזה של הישרדות ושמרנות. אני חושבת ששני הדברים... אני אנסה בשתי דקות או בדקה שנשארה לנו, הערכה קצרה של כל אחד מכם. לאן אנחנו הולכים מכאן? אני מתחבר לטראמפ, אני מתחבר להכל, אבל זה איזה סוג של טריגר של הימים האחרונים. אני חושבת שהגל השמרני שאנחנו רואים הוא באמת כמובן לא ייחודי לישראל, וכל מה שציינת הם סימפטומים לאותה תופעה. כרגע, כאמור, לליברליזם אין תשובה טובה, או לתנועות ליברליות אין תשובה טובה לאיומים האלה, שגם ככל שהניו מדיה הולכת ומתפתחת, אנשים מרגישים את האיום יותר חזק, הם חשופים הרבה יותר לרב תרבותיות, לדברים שמאיימים עליהם. אנחנו, הליברלים, נצטרך למצוא דרך לתת מענה לפחדים האלה, אחרת נפסיד במערכה. אני חושבת שהכוח החזק מאוד של כל הטכנולוגיה, הניו מדיה והעולם המתקדם הוא חזק מאוד. האדם בבית ישמור ויקח את הצביון שלו ויעשה בתוך הבית שלו, בתי ספר ייבנו ותשתיות ציבוריות וכבישים ומדינות וצבאות, הכל ימשיך להיות כפי שהיה בניאו-ליברליזם וגם עם השמרנים. באופן פרטי אדם יבחר לעצמו. יש בתוך בועת תל אביב לא רוצים להיות שמרנים, אז לא יהיו שמרנים, אבל בכל הפריפריות אני יודעת שאנשים, וגם אני גרה בתל אביב, ואנחנו בבית, אני רוצה לשמור שבת, אז אני אשמור לי שבת בכיף ובהנאה, כן. בלי לכפות על אף אחד. אבל זה לא אומר שאני לא רוצה ליהנות מהטכנולוגיה ומכל מה שיש לעולם הזה להציע לי. מה שאני קורא אצל אנשים שחושבו שהם חזאים, כולם ככה די מיואשים, אנחנו לא יודעים מה יקרה. והדברים נעים מדבר דיסטופיה מוחלטת שכן חזרה לפשיזם, עד, ואני מוסיף, יש הרבה לא אופטימיים, אני כן אופטימי, כי אני חושב שיש לנו היום יכולת לשלב את הדברים בצורה כזאת, שזה לא יהיה ליברליזם ששוכח את העובד הפשוט, וזה לא יהיה רב תרבותיות שכל קבוצה וכל יחיד מגן על עצמו, ואני חושב שאפשר לעשות את זה, ואפשר לעשות את זה טוב, מפני שאנשים בסופו של דבר, הם רוצים תקווה, והם רוצים לחיות טוב, והם רוצים לחיות בחופש. זה מה שהם רוצים, וכל אחד בתחומו, ואם זה יהיה, אז יש רק קצרה שלך. טוב, אני מסכים עם הדובר הקודם, למרבה ההפתעה. אני מאוד אופטימי, לפחות לגבי מה שקורה בארץ שלנו, פחות אופטימי לגבי מה שקורה בעולם, אבל לגבי ארצנו הקטנה אני מאוד אופטימי. אני מרגיש שהחיבור הזה שבין חירות לזהות מתחולל לנגד עינינו, החירות לא תיתכן בלי הזהות, ולהפך, אין באמת סתירה בין השניים, ואנחנו מתקדמים למקום הזה. תודה רבה.